אני דור, זאת שירה. אז אנחנו זוג, התחלנו את הדרך שלנו באינסטגרם במטרה לפתוח עסק קונדיטוריה מהבית. ומה יש לכם היום? 800 עוקבים ובלגן באינסטגרם. איזה תכנים עולים לשם? כל מיני תכנים של טיפים בעולם האפייה, דור נתן מעולם המטבח טיפים. יש טיפים על שיווק בעמוד שלי? תחפשו, לא תמצאו. כי כשאת מקבלת ממני טיפ על שיווק, אז למה שתבואי אחר כך לקנות ממני? קיבלת טיפ בחינם ברשת. אתה קולט? כאילו הם רצו עכשיו לתת טיפים על איך להכין את העוגה שהם עומדים למכור אחר כך בקונדיטוריה. זה בדיוק הטעות של אנשים, שהם חושבים שהם צריכים לתת טיפים בסרטונים שלהם. כאילו זה באמת מגיע ממקום טהור של בא לי לעזור, בא לי לתת לה המלצה, בא לי לתת לה טיפ. אבל את לא עוזרת לה בזה שאת נותנת לה טיפ, כי היא תלך, תיישם לבד את הטיפ, ואז לא תבוא לקנות ממך. ואצלך הרי זה המוצר האמיתי, זה הפתרון האמיתי, נכון? אז את לא עוזרת לה בזה שאת נותנת לטיפים, תעשה את ההפך. זה האזור נוחות ללכת ישר לטיפים. כי זה קשה, מה, אני אתחיל עכשיו לחשוב איך להעביר להם את מי שאני בלי לתת טיפים, איך להראות את מי שאני באמת, איך למכור להם, איך להציף להם את הכאבים בלי לתת טיפים. אני נותנת טיפים, אני עוזרת למלא אנשים, אני לא מקבלת משהו בחזרה. זאת אומרת, החשבון בנק שלי עדיין ריק. מה קורה פה? זה לא מספיק רק להעלות תוכן, זה לא מספיק רק להעלות טיפים, צריך לדעת איך עושים את זה, נכון?